דדי לונג לגס. דדי לונג לגס. כאילו אבא רגליים ארוכות. כן, זה, אבל זה ביטוי אמריקאי. אבל אני לא זוכרת את השם המדעי שלו. הוא משפחת היתושים? כן, כן. אבל הוא לא מהעוקצים. If you feel romantic, lady, let me warn you right from the start that my heart belongs to daddy and my daddy belongs to my heart.